ישנם רגעים בחיים שבהם צריך לקבל החלטות כבדות והרות גורל. כמו לדוגמה, האם לקנות דירת שלושה חדרים, או אולי לקנות בסכום הזה מכונית. ואם לקנות מכונית, אז מה לקנות? רכב שטח או מכונית ספורט? כלכליסט הגיע לדרום הארץ כדי לבחון את רנג' רובר ספורט סופרצ'ארג'ד, המכונית שטוענת שהיא גם רכב שטח וגם מכונית ספורט. בואו נהיה כנים לרגע. מי שקונה רנג' רובר ספורט סופרצ'ארג'ד כבר מחזיק בטח דירה לא רעה. זה לא שמישהו באמת יכול לטעון שהוא ממש זקוק לרנג' רובר ספורט בגרסה הזאת, אבל בכל זאת מדובר כאן ברכב עם הרבה נוכחות. מבחוץ הוא נראה דומה מאוד לרנג' רובר הרגיל, שמיועד בין השאר לנסיעה בשטח. אותו מרכב שמשתרע כמעט על 5 מטרים, אותו מכסה מנוע רחב ומאיים, ואותו חלון אחורי שמשתפל למטה בזווית חדה. אבל ההבדל מסתיים כאן. למטה יש לו חציות מיוחדות וחישוקי ענק שאותים צמיגי כביש רחבים במיוחד. גם מבפנים הרנג' רובר ספורט אינו שונה משמעותית מאחיו. הפנים נראה מינימליסטי, אבל הספרטניות היא רק הסוואה לשפע של מערכות שמסתתרות תחת לוח המכוונים הרחב. כמו מערכת סטריאו מיוחדת שכוללת מגברים ומאבדי צליל שמתחבאים מתחת למושב הנהג, מערכת ניווט וכמובן צג מיוחד שמדגים לנהג בכל רגע נתון מה עושים הגלגלים. עכשיו צריך לנסוע. קודם כל בוחרים מצב ספורט באמצעות הכפתור ששוכן בין המושבים. במצב ספורט המתלים מתקשחים ומאפשרים לרנג' רובר להמשיך ולאחוז את הכביש, למרות שמדובר ברכב ענק ששוקל כמעט 3 טונות. הרנג' רובר מסוגל להתקדם בקצב מטורף. ברגע שמחת הסלד מגיעה עד למילה סופרצ'ארג'ד, שכתובה בתוך השעון, הרנג' רובר משחרר גל של כוח לינארי שמזניק אותו קדימה. מבחינה הגיונית, הרנג' רובר ספורט הכבד, שסובל ממרכז כובד גבוה, לא אמור להצטיין בסעיף ההתנהגות, אבל הוא בהחלט מפתיע. אפשר להחליק איתו, אפשר להיכנס איתו לסיבובים במהירויות גבוהות מאוד, ואפשר גם לכוון אותו באמצעות המצערת. צריך רק כביש שיהיה מספיק רחב. סוף מבחן, הרנג' רובר רוצה לשתות. הוא שותה ליטר של דלק לכל 4 קילומטרים, וכשצריך לפתוח את הארנק כל כך הרבה פעמים בתחנת הדלק, אז צריך גם לעשות חשבון נפש. נכון שהרנג' רובר ספורט חזק להפליא, נכון שיש לו התנהגות כביש טובה, ונכון גם שאיכות הגימור שלו היא ללא דופי. אבל בעולם האמיתי, מי צריך את כל הכוח הזה? ניחא אם לא הייתה חלופה, אבל לרנג' רובר ספורט סופרצ'ארג'ד יש אח צעיר. רנג' רובר ספורט רגיל, עם מנוע דיזל, שמסוגל להגיע גם למהירויות מפחידות ולצרוך הרבה פחות דלק, והוא גם זול יותר. ובעולם האמיתי היינו בוחרים דווקא ברנג' רובר ספורט הבסיסי. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.